Well, I think the leche starts at the beginning of life. And if you can do it well and not create problems by doing the wrong thing, you're going to have less problems later on. I mean, starting off with a clean slate, giving the baby what the baby needs, appreciating its importance and how important you are to the baby, not that you're the poor mother being taken advantage of by this baby who has to be held or slept with or whatever. Understanding the connection and what it means for the baby's relationships. באיזה גיל יש תרומה לחלב שלנו? גורל אומרת שלפחות מדעית, חלב האם הוא כ-88% מים. זאת אומרת, התשובה הזאת היא שזה מים, היא נכונה ב-88%, לפחות בהתחלה. ככל שהתינוק גדל, אגב, אחוז המים הולך ויורד. זאת אומרת שהאמירה הזאת הופכת להיות פחות ופחות נכונה. זאת אומרת, ככל שהתינוק גדל, נפח החלב הולך ומצטמצם, והחלב הופך להיות יותר מרוכז, אז בעצם גילאים המבוגרים זה עוד יותר לא נכון. כי ביולוגית זה מצחיק אותי כשאומרים מים, כאילו זה עלבון. אני מזכירה שגופנו זקוק למים בצורה אנושה, וזה מרכיב מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, שאומרים לאמא שזה מים, אני מקווה שמעבר לזה שהיא לא תיעלב, אז בפעם הבאה היא תגיד בגאווה, וואו, כאילו אני נותנת לילד שלי באמת נוזל שמאוד מאוד חשוב לחיים שלו. אבל כדי להסביר קצת, דני גם תמיד אומרת לי, אמאות, תחשבו רגע איך אתם, אם מישהי עושה תמל, איך אתם עושים תמל? זאת אומרת, אתם לוקחים נפח של 60 מ"ל מים או 120 מים, ואתם מוספים קצת אבקה. זאת אומרת, התינוק זקוק למשהו בסדר גודל של 3-3.5% שומן, בערך 1 גרם חלבון ל-100 מ"ל, ובאמת הרבה מאוד מים. זה עיקר החלב. אני אדבר קצת על העניין של שומנים, לא אכנס פה עכשיו לכל אבות המזון, אבל שומנים הם חשובים, כי הרבה פעמים אמאות שואלות לגבי אם אני אוכל יותר שומן, אז האם יהיה יותר שומן בחלב שלי, חלב יהיה יותר שומני, יותר משביע, אז אני אגיד שעל ידי זה שאנחנו אוכלות שומנים, אנחנו לא יכולות להשפיע על כמות השומנים שיש בחלב, אבל אנחנו יכולות להשפיע על האיכות של השומנים האלה. האם זה שומן מעובד, שומן טרנס, או שומן ממקור טבעי, צמחי או מהחי. אז זה בהחלט תלוי בנו. מה שנוכל יתורגם לסוג השומן שיהיה נוכח בחלב האם עבור התינוקות שלנו. הזכרתי קודם את החשיבות של חומצות שומן חיוניות להתפתחות של המוח ומערכת העצבים, גם בשלב העוברות וגם כמובן בשלב שהם כבר מחוץ לרחם וגדלים ומתפתחים. אז באמת הסוג השומנים הוא מאוד מאוד משמעותי, וכאן אני בהחלט יכולה להשפיע, ובאמת יש עבודות שמראות על השפעות שהן ארוכות טווח להמשך החיים, כל מיני מצבים למיניהם. שני אחים יונקים ביחד, והם לא תאומים. אחד גדול יותר ואחד קטן יותר. זה דברים מסוג כזה של הנקת טנדם ודברים כאלה, זה משהו שמעולם לא, זה בכלל לא בעולם התוכן שאני מכירה. מאותו רגע, כמו האופי שלי, אולי כל דבר שאני לא מצליחה לעשות עוד פעם אחת, הופך להיות מטרה בשבילי, חלום. הילד בן שנתיים וחצי ינק כשהייתי בהיריון, והוא פשוט ינק לאורך כל פשוט. קל להגיד שזה פשוט, זה לא פשוט בכלל. ואז הצטרף לבועה הקטנה שלנו עוד מישהו קטן וחדש, ופשוט נהיה מקום לכולם בתוך הבועה הקטנה של האהבה שלנו. אז שאלה הבאה. אה
אז זה לא היה החלום, אבל עכשיו אני ממש שמחה שזה קרה. זה היה בחירה מושלמת שלי. הגשמתי חלום, זה היה חלום והגשמתי אותו. אוקיי, אז ככה. This is a baby just before being born. This baby has 40 weeks. Let's see what this baby's feeling. I live in a safe and secure environment with very few external stimuli. I can perceive the motion of my body and I can touch the walls around me. Also, I can see light and I can listen to sounds and voices. But am I awake? And I can have memories before being born. I can perceive things. So, I don't know how it got here though. Let's see a little bit. Let's see if we can understand. ובעצם, מה שאני מנסה לומר, זה שהמצב הזה, המצב הזה הנפשי, האימהי, הוא נורמלי, אוקיי? אנחנו עוברות תקופה של הסתגלות פסיכולוגית. מותר לך להרגיש ככה, אוקיי? זה לא אומר שזה קל, זה לא אומר שזה פשוט, זה לא אומר שאת צריכה להישאר עם זה לבד, אבל זה בסדר להרגיש ככה. את כל בליל התחושות האלה, מותר לך להרגיש ככה. זו תקופה של הסתגלות. והדבר המעניין עם הסתגלויות שיש לנו בחיים, עם תקופות כאלה, זה שהמון מחקרים מצאו שהסתגלות, ששינויים, הם דורשים מאיתנו אנרגיה נפשית, והם אפילו מפרישים בגוף שלנו הורמוני סטרס ולחץ, כמעט בלי תלות במה גורם לזה. בתקופת ההנקה, המוח שלנו מקבל, ההיגיון אומר שמנגנון הפיזיולוגי לא רוצה לאפשר הריון אחרי הריון אחרי הריון מיד אחרי הלידה. ואחד הדרכים של הטבע לוודא שזה באמת יקרה ויהיה לנו רווח, שהוא רווח חשוב גם לאישה וגם לתינוק החדש, היונק, בעצם המטרה היא לדכא את החזרה לפוריות. ומה שעושה את זה, זה הורמון שנקרא פרולקטין, הוא למעשה משוחרר מאותה בלוטה שמשחררת את ההוראות לשחלות, ההיפופיזה. ההיפופיזה מקבלת מסר מאותה בלוטת על שהיא ההיפותלמוס, וההיפותלמוס אומר לה לשחרר את הפרולקטין בזמן ההנקה ואת האוקסיטוצין. אז שני ההורמונים האלה שכמעט כל אישה מניקה, שמעה אותם, מכירה אותם, הם מאוד מאוד חשובים לנו, לא רק בהקשר של ההנקה, אלא גם בהקשר של החזרה לפוריות.